שלום, בשיעור זה נלמד כיצד להשתמש בפקודת הלימיט של מערכת המסחר קולמקס פרו. פקודת לימיט היא הפקודה הנפוצה והשימושית ביותר. רוב העסקאות מתבצעות באמצעות פקודת לימיט. לחצני הקנייה והמחירה נמצאים על גבי הסטוק בוקס. את סוג הפקודה אנו בוחרים בחלון הפקודות. שימו לב לסוגי הפקודות השונות. כעת נבחר את פקודת הלימיט. אשתמש בפקודת הלימיט לצורך רכישת מניה. ברצוני לקנות את מניית JP Morgan. אזין את הסימול של JP Morgan ולחץ על Enter. כעת אני יכול לראות את נתוני המניה על גבי הסטוק בוקס וכן על גבי הגרף. אני אקנה 100 מניות של JP Morgan. כאן אזין את הכמות. כעת אגדיר את מחיר הלימיט של הקנייה. משמעות מחיר הלימיט היא שזהו המחיר הגבוה ביותר אותו אני מוכן לשלם. בכדי לוודא שאוכל לבצע את העסקה גם במקרה שהמניה תנוע במהירות מעלה, אני אזין בחלון הלימיט מחיר גבוה במעט מהמחיר שבו המניה נסחרת כעת. לדוגמה, אזין לימיט של 3 סנטים. ואלחץ על לחצן הקנייה. העסקה התבצעה. ניתן לראות שרכשתי 100 מניות של JP Morgan. שימו לב כי מחיר הביצוע שלי טוב יותר ממחיר הלימיט שבו השתמשתי. בפועל, תוכנת המסחר תיתן לי את המחיר הטוב ביותר האפשרי ברגע הלחיצה, אפילו אם מחיר הלימיט שהזנתי היה גבוה יותר. פקודת הלימיט מבטיחה את מחיר המקסימום שאשלם, אולם אם משתמש בלימיט קטן מדי, אני עשוי להחמיץ עסקה במניה שתנוע במהירות. סוחרים השתמשו לרוב בלימיטים של סנט אחד עד 10 סנטים בתלות בתנודתיות של המניה בה הם סוחרים. דרך מהירה ונוחה להזין את מחיר הלימיט היא באמצעות הקשה על טבלת הקונים או המוכרים. כאשר אקיש כאן על המחיר המבוקש, יוצב המחיר בתוך חלון הלימיט מבלי שאצטרך להקליד את המחיר. פעם נוספת, אקיש על מחיר וכך יוחלף המחיר הקודם. מכירת המניה תתבצע לרוב גם היא באמצעות פקודת לימיט. אוודא שנבחרה פקודת לימיט, אזין מחיר לימיט באמצעות הטבלה, במידת הצורך אוסיף מספר סנטים באמצעות לחצני החיצים, ואלחץ על לחצן המכירה. פקודת הלימיט היא פקודת ברירת המחדל, הדיפולט של הסוחר. כאשר אשתמש בפקודה שונה, לדוגמה בפקודת מרקט, אוכל להחזיר את מערכת המסחר למצב של פקודת לימיט אם אלחץ על לחצן הדיפולט, D. ניתן להגדיר את סוג פקודת הדיפולט על ידי Config, Default Order, בחירת פקודת לימיט בחלון העליון, בחלון התחתון ו-OK. פקודת לימיט לצורך ביצוע שורט יתבצע בדיוק באותה הצורה. אבצע שורט במניית JP Morgan. אבחר את פקודת הלימיט או אקיש על דיפולט. אבחר את מחיר הלימיט לשורט מתוך טבלת הקונים. אוסיף מספר סנטים באמצעות החץ היורד ואלחץ על לחצן השורט. ניתן לראות שאני נמצא כרגע במצב שורט במניה. סגירת עסקת השורט, כלומר קנייה של המניה, תתבצע לרוב גם היא באמצעות פקודת לימיט. אוודא שנבחרה פקודת לימיט, אזין מחיר לימיט במחיר הטוב ביותר שמציעים המוכרים ברגע זה, ואלחץ על לחצן הקנייה. עד כאן שימוש בפקודת לימיט של תוכנת המסחר קולמקס פרו. תודה שצפיתם.